ותקבל את הכרטיס לליגה האירופית. קריית שמונה היא זו שפתחה במשחק. שיר צדק הוא זה שקיבל את הכדור מגרזיצ'יץ'. איזו טעות של עותמן, אבל אבו חצרה לא מנצל את ההזדמנות. ועכשיו ימפולסקי בועט. צנקולה. ההזדמנות של תורג'מן! 1-0 למכבי חיפה! השישי של אלון תורג'מן! 1-0 לזכותה של מכבי חיפה! הבחור הזה עושה את העבודה בתוך הרחבה בצורה מושלמת, לא מתרגש, אין נבדל כאן. מקדים את אלעד גבאי, מכניע את איתמר ניצן. מכבי חיפה עולה ליתרון. זה מיועד לאמפולסקי שמקבל ובועט, ניצן עודף וזה לא יסתיים, תורג'מן מגיע, הפעם הוא בועט גבוה. מכבי חיפה מגיעה בקלי קלות לתוך הרחבה של קריית שמונה. כדור לבדש, אין נבדל, בדש מגיע אל הכדור, בועט, דוידוביץ' יוצא ואין ברק, אין ברק, הנגיחה של ברק בדש לחוץ. מה, עוד מצב? קודם כל אין נבדל, נכון ג'ימי? אין נבדל. טיבי, אחורנית לניצן. זה מסוכן, זה מסוכן מאוד. ורד! וניצן מציל את עצמו. בינתיים אבו חצרה ביחד, וברק בדש אולי עכשיו. לא, מה קרה? מה קרה לברק הגדול? שחקן הכי מבוגר בליגת העל. גבאי! ואם ברק בדש לא כבש את השער הזה, אז את מה הוא יכבוש? שמע, היום קריית שמונה הגיעה ל4-5 מצבים של שערים. בדרך כלל בליגה הסדירה, כאילו בתחילת העונה, באמצע העונה, כל הכדורים האלה היו בטוח שערים. 4-3 שם בין בני יהודה לבין מכבי תל אביב, וכאן מכבי חיפה מנצחת את האלופה בהחלפת הפיקוד. 1-0 משער של תורג'מן, 12 דקות מהפתיחה, ומכבי חיפה בעקבות הניצחון הזה מזנקת מהמקום החמישי אל המקום הרביעי, מקום חמישי בעקבות 57 הנקודות שיש לה, אל המקום הרביעי אחרי בני יהודה ששנייה והפועל תל אביב ששלישית.